כך זה שלא להידלק אחרי. יאללה. נזרוק כבר. נדלק? כן. רגע. הנה. כן. נדלק. זוז. לברוח! סתם. איזה יופי. חזק. זה לא מתפוצץ, זה סתם ככה. איזה יפה, איזה יפה. בסדר, אבל זה יפה. בום. תראה את הצינור. צינור נחתך לשתיים. יואו, גבר ונמס. פוצלה לשתיים. איזה עצבני. כן. איזה מדויק, בדיוק הגובה של הצינור. נראה לי מצוקים יבואו, יחשבו שקרה כאן משהו. תחלצו אותי, נתקעתי בפרדס חנה. ישראל, נתקעתי בפרדס חנה. אתה כן, אני לא. לא, נתקעתי פה, דווקא פה. נגמר. יותר יפה שזה בצבעים. תבדוק אם זה חם.